בעזרת השם נמשיך את התורה שהתחלנו שבוע שעבר, תורה סמך ד' בחלק ראשון של ליקוטי מוהר"ן. נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר ונמשיך בתורה. רבנו בתחילת התורה מלמד אותנו בשם רבנו הארי שיש מציאות שנקראת החלל הפנוי, וכשאנחנו עוברים את מציאות החלל הפנוי יש לנו קושיות. בשבוע שעבר דיברנו מה הכוונה שיש מציאות של החלל הפנוי. פנוי מאלוקות. הכוונה, הפנוי מאלוקות, הכוונה שהאור של הקדוש ברוך הוא, שזה אור האמונה, אור הדעת, השמחה, החיות, הכוחות שלנו שמאירים בתוכנו, מסתלקים מאיתנו. וזה נקרא החלל הפנוי. כשאם נתבונן, כל אחד יתבונן בעצמו, אז אנחנו נראה שיש ימים וזמנים ומצבים שברוך השם יהיה לנו אור גדול, ומה שנעשה באותם ימים נצליח, ויהיה לנו כוח, יהיה לנו שמחה, גם נדע מה צריך לעשות. אבל יש ימים שאדם קם בבוקר ונראה לו שחיבו איזה שלטר בבריאה, הכל חושך, הוא בכלל לא יודע איפה צד ימין, איפה צד שמאל, והוא לא מוצא את עצמו. רבנו, בשם רבנו הארי, רבנו אומר זה יסוד בבריאה. זה לא איזושהי טעות, כי לפעמים אנחנו חושבים שקורה לנו המצבים האלה, שקרתה איזו טעות ולכן נפלנו לתוך החשיכה הזאת. רבנו אומר לא, זה מהלך בריאת העולם. לכן המושג הראשון בבריאת העולם שרבנו הארי הקדוש מלמד אותנו איך היה דרך בריאת העולם, אז המושג הראשון זה החלל הפנוי. מדוע? כי קודם כל ללמד אותנו, תדע לך יש חושך בעולם הזה. אדם חייב לעבור מצבים של הסתרה, של קושי, של חשיכה גדולה מאוד בעולם הזה. ורבנו אומר, בשעה שאדם נופל לתוך המצבים האלה, יותר מדויק להגיד, בשעה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו דרך המצבים, אנחנו לא נופלים לשם, פשוט זה יורד אלינו. אנחנו פתאום מקבלים מתנה. פתאום אדם מקבל מתנה, והיא חושך, והיא ממש חושך. כשאנחנו מגיעים למצבים האלה, אז בזוהר הקדוש כתוב, שאז כל כוחות היצר הרע, אז הם באים אל האדם. מדוע? כי בשעה שאנחנו מקבלים את האור של הקדוש ברוך הוא, שזה שמחה, אמונה, חוכמה, אז מטבע הדברים, כך כתוב בזוהר הקדוש בהרבה מאוד מקומות, היצר הרע לא יכול לגשת אל האדם, האור שומר על האדם, שיש הערה רוחנית, יש שמירה. לכן אנחנו, יש לנו ימים שאנחנו שכחנו בכלל שיש יצרה בעולם, ויש כאלה שחושבים שזהו, זה נגמר הסיפור. פתאום חלל פנוי, ופתאום אנחנו רואים שהוא חוזר עם כל הכוחות שלו, התחדש, חשבנו שהוא התבטל מן העולם, ומסתבר שהוא רק הלך למכון כושר, עשה תרגילים, חזר אלינו עם כוחות חדשים. הוא מתגבר מחדש. אז יש מציאות של חלל הפנוי שזה חושך. ואז, בתוך המציאות של החושך, מתגבר על האדם היצר הרע. ויש כמה וכמה בחינות בהתגברות של היצר הרע. יש יצר רע של תאוות העולם הזה, של מידות לא טובות של העולם הזה. אבל רבנו אומר, יש יצר רע יותר קשה מהמידות והמעטבות של העולם הזה. מה זה היצר רע יותר קשה? במצבים של החלל הפנוי, האדם מגיע למצבים שהוא לא מבין מה קורה. הוא לא מבין למה הדברים נעשים כפי שהם נעשים. יש לו קושיות. למה עובר עליי מה שעובר עליי? למה עובר על המשפחה שלי? למה עובר על החברים שלי, על הקרובים שלי? למה עובר על עם ישראל המצבים האלה? מתעורר בלב האדם קושיות, קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וכשקורה הקושיות האלה, איך זה קורה בתוכנו? איך אנחנו יכולים לראות שיש לנו קושייה לקדוש ברוך הוא? כי לא תמיד זה מודע אצלנו. איך אנחנו יכולים לדעת? אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, כל כבדות הלב, עצבות, תחושה של ייאוש, זה קושיות על הקדוש ברוך הוא. השורש של כל מיני העצבות שיש בעולם זה, שבעצם בפנימיות אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא, הנשמה שלנו שואלת את הקדוש ברוך הוא, למה אתה מניק ככה את העולם? ברגע ששואלים למה אתה מניק ככה את העולם, מיד האדם מתחיל ליפול לכבדות הלב. זה נקרא האפיקורסות, הקושיות וההסתרה של החלל הפנוי. רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול, אנחנו צריכים לדעת איך לעבור את החלל הפנוי. אחד הדברים החשובים ביותר בחיים זה אם אדם זוכה לדעת לעבור בשלום את הקושיות של החלל הפנוי. כשאדם, כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. יש נפילות, יש ירידות, במידות לא טובות, בתאוות של העולם הזה. אחרי הכל, אנחנו בני אדם, בתוך גוף, עם כל היצר הרע, קורה שיש נפילות. מנפילות אפשר לקום,
האדם יכול לקום מהנפילות הכי גדולות. מה הבעיה? הבעיה, זה מה שרבנו אומר, מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הבעיה היא שהאדם נופל לכבדות הלב. זה שלוש דרגות. מי שרוצה לדעת את הסולם, אם יש סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים בקדושה, אז זה לעומת זה עשה אלוקים. גם ליצרה יש סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. מה זה הסולם של היצרה? הוא מתחיל מכבדות הלב, פתאום קשה לאדם, הוא לא מרגיש חיות, הוא לא מרגיש התעוררות, זה כבדות הלב. אם הוא זוכל לטפס בסולם של היצר הרע, הוא מגיע לעצבות, וראשו בשמיים זה יאוש. מי שזוכה להיות מיואש, אז שידע שהגיע לכתר דקליפה. הוא צדיק הדור מצד הקליפה, הוא הכי גבוה בקליפה. רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בזה. אומר הרבנו, יותר מסוכן לאדם מכל היצר הרע שיש בעולם, זה הבחינה הזאת. מדוע? כי ברגע שאדם נכשל, כעס, לא שמרת העיניים, אולי קצת יותר קשה, קרה מה שקרה ונכשל. באמת, תמיד אפשר לקום על הרגליים. מיד אפשר לקום על הרגליים, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני מתחרט, לעשות איזה ריקוד, הולכים למיק והולכים לשדה, מיד בן אדם מתקן את זה. אפשר לתקן את זה. הרבנו אמר, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין גם שאפשר לתקן. כמו שיש קלקול, ככה יש גם תיקון. אבל מה היצר הרע עושה? היצר הרע מכניס בנו כבדות, כבדות בתוך הלב. שלאדם יש כבדות בתוך הלב, אין לאדם כוחות לעשות שום דבר. וזה מה שהיצר הרע רוצה. לכן, בתוך המצבים של החלל הפנוי, רבנו אומר, יש שתי בחינות שהן מאוד מאוד קשות, והבחינה הראשונה, שהיא בעצם הבחינה הקשה ביותר של היצר הרע הזה, שהוא מפיל על האדם עצבות, כבדות. ואם חלילה הוא נפל עוד יותר, אז האדם נפל לייאוש. ואז לאדם אין כוח לתקן. וזה מה שהיצר הרע רוצה. זה כל זה קורה במציאות של החלל הפנוי. אומר רבנו, איך ישראל עוברים על זה? איך אנחנו מתמודדים? הכוונה, איך מתמודדים עם המצבים האלה? רבנו אומר, צריך לדעת כלל, בסיפורי מעשיות ובליקוטי מוהר"ן, התורה של רבנו זה כמו קודים. רבנו אומר מילה, וצריך למילה הזאת שיש המון תוכן, המון משמעות, שרבי נתן ושאר תלמידי רבנו פתחו, התחילו לפתוח לנו מה רבנו התכוון. רבנו מצד גדולתו היה אומר מילה, ותורות שלמות יש בתוך המילה הזאת. אז רבנו אומר, איך אדם עובר על הקושיות, על המצבים של החלל הפנוי, שזה הסתלקות הדעת, אז רבנו בתורה הזאת אומר, על ידי שתיקה. על ידי שתיקה, עוברים, תודה. על ידי שתיקה אדם עובר את כל המציאויות של החלל הפנוי. מה רבנו מתכוון? מה הכוונה שתיקה? אדם יכול לשתוק ולהיות הכי מדוכא. אז איך הוא עובר על ידי זה את החלל הפנוי? לכן מסביר רבי נתן, שכשרבנו אמר שתיקה, זה הכוונה שתיקה של אמונה. ומה היא שתיקה של אמונה? שתיקה של אמונה, הכוונה שאדם אומר, קשה לי מאוד, אני לא מבין מה קורה פה, ויש לי צער גדול, אבל מעט השם היה הדבר, וזה לטובה. שבוע שעבר דיברנו על הנקודה, שהאמונה השלמה, זה לא רק לדעת שהכל השם עושה, זה אמונה. לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל זה אמונה, אבל זה לא שלמות האמונה. מהי שלמות האמונה? שלמות האמונה זה שאדם יודע, השם עושה את הכל, וגם הוא עושה את הכל לטובה. זה מאוד חשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי אדם יכול להגיד, השם עושה את הכל, אבל אני אגיד לך את האמת, אבל אני בצער גדול ממה שהוא עושה, כי הוא לא עושה את זה לטובה. זה פגם האמונה. לכן שלמות האמונה זה לדעת שהשם עושה את הכל והכל לטובה. רבנו אומר, זה נקרא סוד השתיקה. סוד השתיקה שלפעמים עובר, ובפרט בעקבתא דמשיחא, וככל שמתקרב זמן הגאולה, זה רק הולך ומתגבר, קושיות ואי הבנות מאוד מאוד גדולות, כי באמת אנחנו לא מבינים כלום מה שקורה היום בעולם. כמעט כל הדיבורים של העולם זה בא מתוך בלבול דעת גדול מאוד, וזה לא דברים של אמת. ואנחנו עוברים את כל זה, ועוד כל מה שכל אחד עובר באופן פרטי, ואז אי אפשר לעבור את זה בשלום, רבנו אומר אלא על ידי סוד השתיקה. אבל סוד השתיקה, כמו שאמרנו, זה האמונה. ולהגיד, האדם אומר בתוכו, בתוך הלב. אפילו לפעמים אפשר לעשות שיחת חברים ולדבר עם מישהו. אבל יש מצבים אצל האדם שאפילו הוא לא יכול לדבר עם אף אחד. מרוב מה שעובר עליו, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אז איך לשדה, תשב בחדר, תלך לים, לא משנה. תשב, תגיד, אני לא מבין כלום, אני לא מבין בכלל מה קורה פה, אבל השם, אתה עושה את הכל והכל לטובה. זה נקרא השתיקה. רבנו אומר שעל ידי שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת,
מה אנחנו מקבלים? מה נולד מהעבודה הזאת? כי כל דבר שהאדם עושה בעולם הזה, הוא גורם שההשפעות ירדו. הוא מוליד השפעות, הוא מוליד דברים רוחניים. אומר רבנו, כשאדם זוכה לקבל, לדעת מאת השם יצא הדבר והכל לטובה, מה האדם מוליד? כמה דברים. הדבר הראשון, שאדם מוליד בתוכו שמחה. מהו סוד השמחה? רבנו אומר, מהו סוד השמחה? היום כל העולם מחפש שמחה, עושר, חיות, חסר, זה סחורה שחסרה בעולם. יש אין סוף מכוניות, מחשבים, פלאפונים, אבל מה חסר בכל זה? שמחה. רבנו אומר, איך אדם זוכה לשמחה? על ידי האמונה השלמה אדם זוכה לשמחה. כשאדם יולך ואומר, הכל מהשם, הכל לטובה, הוא לא, אפילו לא ישים לב. לאט לאט האדם הופך להיות אדם שמח. הוא אפילו לא יודע למה, איך זה קורה. אבל זה העבודה שמולידה השמחה. דבר נוסף זה גם מוליד ניסים אצל האדם. צריך לדעת, זה עושה ניסים. יש תמיד, הרב ברלנשטיין, אתה תמיד מזכיר, שיש בשמיים מקום שנקרא ניסים. כשאדם אומר, הכל ניסים, איזה ניסים, אז הוא מעורר השפעות מהמקום הזה שנקרא ניסים, והוא זוכר שיעשו לו ניסים. השבוע פגשתי ידיד שלי, הוא סיפר לי שהיה לו איזו בעיה מאוד מאוד גדולה, משהו שכביכול הוא אמר, התרסקות. הוא אומר, באותו רגע שראיתי את זה, רציתי, כדרך העולם, רציתי להיות עצוב, רציתי להיות מיואש, כזה דבר קרה. מאוד, הלב שלי הלך עכשיו למקום של העצבות ושל הייאוש. אבל ברוך השם, יהודי שזוכה להתבודד כל יום, הוא אמר, השם, אם כך, הכל לטובה, והתחיל קצת לרקוד, לשים מוזיקה, לשמח את עצמו. הוא אומר, זה לא יאומן איך הכל יתהפך פתאום לטובה. הוא אומר, תוך כמה שעות, כל הדבר שנראה, היה נראה החורבן הכי גדול, פתאום יתהפך הכל לטובה. בזכות מה זה קרה? בזכות השתיקה. זה נקרא השתיקה. שתיקה זה האמונה השלמה. מעת השם יצא הדבר והכל לטובה. זה רבנו, עד כאן, זה מה שדיברנו שבוע שעבר, רבנו מלמד אותנו על כל אחד ואחד מאיתנו, איך אנחנו זוכים לעבור את זה. ובאמת, יש שיחה, בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שככל שמתקרבת הגאולה, יותר ויותר מתגבר החלל הפנוי. מה הכוונה מתגבר החלל הפנוי? יותר מתגבר דברים, קורים דברים בעולם, אנחנו לא מבינים. אדם לא מבין. אדם שומע ורואה וחווה בתוכו, דברים שאי אפשר להבין אותם. ולכן רבנו אמר, גם מובא בשיחות הר"ן, שיהיה מאוד מאוד קשה לעבור את הדור שלנו בלי הדרך הזאת של השתיקה. זה מאוד קשה, כי האדם יכול להיות לו את כל ההצלחות של העולם הזה, אבל ברגע אחד הכל מתרסק ומתהפך, זה בתוך הבית, במשפחה, בתוכו, אין ספור דברים קורים. אז זה היסוד הראשון שרבנו אומר פה. אנחנו, מצד עצמנו הרי, אנחנו יודעים, אף אחד מאיתנו לא הולך להיכנס לתוך חלל פנוי. נהפוך הוא. אנחנו רוצים לא להיות בחלל פנוי. אנחנו רוצים שיהיה אור, שיהיה לנו חיות, יהיה לנו שמחה. זה מה שאנחנו מחפשים. וזה רק מה, הקדוש ברוך הוא יודע, אחת לכמה זמן שלטובתנו אנחנו צריכים לעבור את המצב הזה. כי מדוע? כי ברגע שאדם עובר את החלל הפנוי וזוכה לשתוק, מיד הוא מוליד השפעות חדשות, עולמות חדשים, הוא מוליד במציאות שלו. הוא זוכה לעלות מעלה-מעלה בזכות הדבר הזה. אבל אנחנו לא מחפשים את החלל הפנוי. למה לא? כי מי מחפש מצבים של קושי, של הסתרה, של ניסיונות, של איסורים, ועדיין שאנחנו לא מחפשים את זה. אנחנו בדיוק הפוך, אנחנו מחפשים לצאת מזה. אבל אומר רבנו בהמשך התורה, וכאן זה ההמשך של התורה, אומר רבנו, אחדה שיש צדיק גדול, שהוא בחינת משה רבנו, והוא נכנס לתוך ההסתרות של החלל הפנוי. זה פלא גדול, מה שרבנו אומר פה. אומר, יש צדיקים שמכניסים את עצמם במכוון לתוך ההסתרות של החלל הפנוי. ואז, אומר רבנו, והוא מעיין ומתבונן בכל הקושיות שמתעוררות לו, כי הוא נכנס עכשיו לתוך החלל הפנוי, אז הוא מעיין בזה ומתבונן בזה, ומאחר הוא אומר, והוא עובר על זה בשתיקה שלו, הוא עובר על כל הקושיות, ועל ידי זה רבנו אומר, הוא זוכה לגלות ניגונים, והניגונים שהוא מגלה הם הניגונים שמושיעים את כל נשמות ישראל. כך רבנו אומר, זה צריך קצת להבין את הדברים האלה, מה שרבנו אומר. הנקודה הראשונה, רבנו אומר, הרי אמרנו, מטבע הדברים, אף אחד מאיתנו לא נכנס לתוך חלל פנוי למצבים של הסתרה, הפוך, אנחנו רוצים לצאת מזה. אבל יש צדיקים, רבנו אומר, שבמכוון מכניסים את עצמם לתוך המצב של הסתרה. ואיך הם מכניסים את עצמם? הם אומרים לקדוש ברוך הוא, תכניס אותנו לתוך הסתרה. אנחנו רוצים, אנחנו מבקשים לך, תכניס אותנו לתוך המצב של הסתרה. לאדם רגיל אסור לבקש את זה. והוא מחפר עוון, יכולים להכניס אותנו להסתרה ולא נצא משם.
זה מספיק גם מה שעובר עלינו, בפרט בדור שלנו. אבל הצדיקים הגדולים, הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקיים רצון יראה ויעשה, ועל כן הוא מכניס אותם לתוך הניסיונות של החלל הפנוי. ומה זה הניסיונות? בכמה בחינות יש להם ניסיונות שנכנסים לתוך ההסתרה של החלל הפנוי. בחינה ראשונה, פתאום מתעוררות להם קושיות גדולות מאוד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו אנשים פשוטים. אבל ככל שאדם יש לו יותר חוכמה של התורה, יותר השגה, והוא במדרגה רוחנית יותר גבוהה, יש מקומות רוחניים מאוד גבוהים, שיש בהם קושיות מאוד גדולות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו כל כך פשוטים שאנחנו אפילו לא מבינים בכלל את הקושיות האלה. אבל אצל צדיקים יש בחינה כזאת שהם רואים קושיות מאוד גדולות. ובשעה שהם רואים את הקושיות, מה הם צריכים לעשות? לשתוק. להגיד, אני לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה פה. והם רואים את זה במקום רוחני מאוד גבוה. הם שותקים, כשזוכים לעבור את זה, הם שותקים לכל הקושיות שיש להם, ועל ידי זה זוכים לגלות השפעות חדשות, בהמשך נדבר על זה שנקרא ניגונים. הם מגלים ניגונים בעולם, על ידי ההתבוננות הזאת. דוגמה לדבר, רבנו בעצמו מביא את זה בהמשך, אומר, בשעה שמשה רבנו היה להר סיני, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות, והראה לו את כל הצדיקים של כל הדורות. ובין היתר הוא ראה את נשמת רבי עקיבא. הוא ראה את גדולת רבי עקיבא בתורה, והוא ראה שרבי עקיבא היה כל כך גדול בתורה, עד שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, אם יש לך כזה אדם גדול בתורה, למה התורה ניתנת על ידי ולא על ידו? ראוי שהוא ייתן את התורה. אז הקדוש ברוך הוא יישב את דעתו של משה רבנו בדבר הזה. אבל מפה רואים איזה גדול, כמה גדול היה רבי עקיבא. בהמשך אומרת הגמרא, הגמרא במסכת מנחות, אומרת שאחר כך הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את מיתת רבי עקיבא, שסרקו את גופו במסרקות של ברזל. אומר, ספר את הגמרא, היה קשה מאוד למשה רבנו, אז איך יכול להיות, הוא שאל אותו, זו תורה וזו שכרה? איך יכול להיות שאדם שהוא כל כולו, אין סוף מסירות נפש על התורה ועל הקדושה, והוא לא היה לו קל. רבי עקיבא לא נולד, הוא לא נולד במאה שערים, אבא שלו היה אדמור, וכל החיים שלו זה רק אורות. נהפוך הוא, 40 שנה היה תלמיד, היה עם הארץ, הוא היה בן גרים, הוא היה בעל תשובה, עברו עליו ניסיונות עצומים, ולא היה צדיק כזה שכזה מסירות נפש מסר על התורה, כמו רבי עקיבא, וגם אשתו, רחל, 24 שנים, אמרה לו, אל תבוא הביתה, לך רק תלמד תורה. אז זה, משה רבנו לא הבין את זה. איך יכול להיות שאדם, שאתה רואה כל כולו רק מסירות נפש, כולו תורה וקדושה, מתוך קושי, מתוך התמודדות, איך יכול להיות שהוא מת כזאת עם מיטה? וזה הוא שאל את הקדוש ברוך הוא. זו תורה וזו שכרה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, שתוק כך עליו במחשבה תחילה. שתוק זה סוד השתיקה. אתה לא מבין, אני גם לא אתרץ לך את הקושייה שלך. אני לא רוצה לתרץ לך, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. אבל אני מלמד אותך, זה הקושיות של החלל הפנוי. זה המציאות של החלל הפנוי. הגמרא מספרת שהיו ארבעה חכמים, בן עזאי, בן זומא, אלישע בן נבויה ורבי עקיבא. והם נכנסו לפרדס. כך כתוב בגמרא במסכת חגיגה. מה הכוונה נכנסו לפרדס? אז זה רק לשון, זה לשון משל. הכוונה שהם נכנסו לעולמות רוחניים מאוד מאוד עליונים. הם עלו, כתוב הזוהר ורבנו הרי מסבירים, שהם עלו לעולם רוחני שנקרא עולם היצירה, ואחר כך לעולם עוד יותר גבוה, לעולם הבריאה. זה עולמות של מלאכים, זה לא עולמות של בני אדם. אבל הם היו כאלה צדיקים שידעו על ידי תפילות מיוחדות שנקראות כוונות וייחודים, הם עלו לעולמות הרוחניים, היו ממש בין מלאכים, ראו מציאויות של מלאכים. וספרת הגמרא שלפני שהם התחילו את כל המהלך הזה, אמר להם רבי עקיבא, לשלושה חבריו, לבן עזאי, בן זומא ולאלישע בן נבויה. הוא אמר להם, כשתגיעו לאבני שיש טהורים, אל תגידו מים מים. כולם שואלים, מה הכוונה? מה הוא אמר להם? הם עולים למעלה, מה זה אבני שיש, מה זה מים מים, מה הוא אמר להם? כתוב, הזוהר הקדוש מסביר שרבי עקיבא אמר להם, תראו, אנחנו הולכים להיכנס עכשיו לעולמות רוחניים מאוד עליונים, תדעו לכם, אני כבר אומר לכם, יש שם קושיות מאוד גדולות, והיצר הרע שם רוצה להפיל אתכם בפירוד, לעשות לכם פירוד בין, זה נקרא, בין ההנהגה העליונה להנהגה התחתונה, בין המים העליונים למים התחתונים. שאתם נכנסים לשם, למקומות האלה, הוא אמר להם, אתם עוד לא מכירים את זה. אתם הולכים למקומות מאוד לא פשוטים.
כשאתם יחסים למקומות האלה, אל תגידו מים מים. מה הכוונה אל תגידו מים מים? אל תגידו שיש הבדל בין המים העליונים למים התחתונים. תגידו כל מה תלכו ותגידו אין עוד מלבדו. אני לא מבין כלום, אין עוד מלבדו. השם עושה את הכל הכל לטובה. ככה תלכו עם הדבר הזה. אז תעברו את כל הבלבולים שאתם תראו בדרך. מספר את הגמרא, באמת שלושתם טעו. אבא פי שרבי עקיבא הזהיר אותם בזה ואמר להם את זה, ועם כל זה שלושתם טעו. וכל אחד טעות אחרת. כתוב, הגמרא אומרת, שבן עזאי מת בצעירותו, בן זומה קצת התבלבל בדעתו, ולישע בן נבויה התפקר, ממש נפל מכל, נפל מכל התורה. הוא היה תנה. תנה כתוב שהקטן שבתנאים היה מחיי מתים. הוא מוזכר בפרקי אבות אלישע בן נבויה. תנה, אדם כל כך גדול, ועד כדי כך הוא נפל, שהוא כל כך התבלבל ממה שהוא ראה, עד כדי כך שהוא חילל שבת, הלך לפרוצות וכן הלאה. איך יכול להיות? מכיוון שהוא ראה כאלה קושיות גדולות, והוא ראה שאין לו תירוצים עליהם, אז לכן הוא נפל מכל מה שהוא נפל. בעומק הדבר, צריך לדעת שכל הנפילה של אלישע בן נבויה זה היה בלבול, אבל זה היה בלבול במקום רוחני מאוד מאוד גבוה. הוא ראה את המלאך, הוא ראה מלאכים, אז זה לא שהוא יכול להגיד אין את השם, הוא ראה את כיסא הכבוד, הוא לא יכול להגיד אין את השם בעולם. רק היה לו בלבול בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שרבנו אומר כאן, שיש צדיקים שנכנסים לתוך הקושיות של החלל הפנוי. אבל אם הם זוכים להגיד, אל תגידו מים מים. מה זאת אומרת אל תגידו? אין הבדל בין מים עליונים למים תחתונים, אלא הכל זה אין עוד מלבדו. אל תיכנסו לבלבולים של ההנהגה, אלא בכל מקום תלך אין עוד מלבדו והכל לטובה. על ידי זה רבי עקיבא לימד אותם, אתם תעברו את הכל בשלום. ובזה, בנקודה הזאת, הם טעו. זה דוגמה, מה שרבנו אומר, שיש צדיקים שיחסים לתוך הקושיות של החלל הפנוי. זה בחינה אחת. זה בחינה אחת, שהצדיק נכנס לכל מיני בלבולי דעת, והוא שותק על כולה וזוכה לעבור את זה בשלום, כמו שרבי עקיבא. אבל יש עוד בחינה שהצדיק נכנס לתוך הקושיות של החלל הפנוי. הבחינה הנוספת זה, שאמרנו, החלל הפנוי זה הסתרה. אחד מהמיני הסתרה, הקושי הכי גדול שיש זה שהאדם עובר חס ושלום שלא יהיה על אף יהודי איסורי גוף ונפש. שאדם עובר בפרט, אדם עובר איסורים בגוף, חלילה יש לו כאבים מאוד חזקים, זה ידוע, זה אחד הדברים הקשים ביותר לסבול את זה. מה קורה? ברגע שאדם שמתחיל לסבול איסורים בגוף, אם זה עוד מתון בהתחלה, עוד יכול להגיד הכל מהשם, הכל לטובה. אבל חס ושלום, שזה הולך ומתגבר, האדם מתחיל לטעון, הנפש של האדם מתחילה לטעון טענות כנגד הקדוש ברוך הוא. זה בפנימיות. עד שהאדם מתחיל לבוא בטענות, על מה ולמה צריך לסבול כאלה איסורים. כי איסורי גוף זה דברים מאוד מאוד קשים לסבול אותם ולקבל אותם. יש צדיקים שביקשו מהקדוש ברוך הוא, ואמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים ממך, תביא עלינו איסורי גוף נוראים מאוד. הם נכנסו לתוך זה. השאלה, למה הם רצו את זה? בשביל מה הצדיקים ביקשו שיהיה להם איסורים מאוד גדולים? זה מה שרבנו אומר פה. שרבנו אומר שכשהצדיק נכנס לחלל הפנוי, ואז הוא זוכה לשתוק, אז על ידי זה מתגלים ניגונים. והניגונים האלה, הם הניגונים, זה השפעות רוחניות, בהמשך נסביר למה זה נקרא ניגונים, וההשפעות הרוחניות האלה מצילות את כל עם ישראל, וגם נשמות שנפלו לשול תחתיות, ונפלו מתחת לשול תחתיות, כי רבנו אומר, רבנו כבר אמר לתלמידים שלו, לפני 200 שנה, יותר מ-200 שנה, אמר, אצלכם, כך אמר לתלמידים שלו, שביחס אלינו היו מלאכים, ואנחנו לא בני אדם ביחס אליהם, הם מלאכים ואנחנו חמורים ביחס אליהם, כמה שהם היו צדיקים גדולים. רבנו אמר לתלמידים שלו, שאם לא הייתם זוכים להתקרב לתיקון שלכם על ידי, אפילו השול תחתיות לא היה מקבל אתכם. הייתם באים לשול תחתיות, היו אומרים שם לא רוצים אתכם, אתכם לא רוצים, היו עושים חפירה, היו לוקחים שם איזה מכשיר שחופר לעומק, והיו עושים מדורים מתחת לשול תחתיות. זה בגיהנום לא היו רוצים כאלה נשמות. ככה רבנו אמר, הוא אמר להם זה כמובן בבדיחותה, אבל בד בבד היה גם דיבור של אמת שם. אז יש נשמות שמאוד מאוד נפלו, ורבנו אומר, ואי אפשר להציל את הנשמות האלה, אלא על ידי שהצדיקים מקבלים על עצמם את האיסורים הגדולים האלה, וזוכים לשתוק בתוך האיסורים האלה, ואז מגלים את הניגונים שמוציאים את כל הנשמות, לא מה-50 שערי תומה, מה-50 אלף שערי תומה, מוציאים את הנשמות,
מתחילים לזכך את הנשמות ולהחזיר אותם בתשובה. ובעיקר התיקון והתשובה שלנו, של עם ישראל, זה בזכות הצדיקים האלה, שמקבלים עליהם את הדברים האלה. דוגמה לדבר, זה היה, מצינו את זה, במשך כל הדורות היו צדיקים שקיבלו על עצמם. אבל במה שאנחנו יודעים, זה היה בתקופת התנאים, בתקופת רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, והתלמידים שלהם, הם היו, רבי עקיבא ותלמידיו, הם חיו בתקופה של חורבן בית המקדש השני. רבי עקיבא בעצמו, הוא היה בן 68 כשנחרב בית המקדש השני. והיה עוד 52 שנה, הוא חי אחרי החורבן. התנאים שהם היו עם רוח הקודש, הם ראו לאיזה גלות עם ישראל יורד. עד היום, עד המציאות שלנו עכשיו. המקום שלנו זה 1948 שנה. שנה זה 1948 שנה לחורבן בית המקדש. הם ראו את גודל הגלות שעם ישראל יורד. והם ראו איזה ניסיונות ואיזה ירידות רוחניות הולך לעבור על עם ישראל, וכל התורה שהם גילו וכל התפילות שלהם היה לעזור לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. ואחרי כל התורה שהם גילו וכל התפילות והכוונות והייחודים שהם פעלו בשביל עם ישראל לכל הדורות, עם כל זה היו בין התנאים והצדיקים שראו שעם כל זה, זה לא מספיק עדיין. אלא כדי לעזור לנשמות, בפרט לנשמות של הדור שלנו, הם חייבים לקבל על עצמם איסורים, ועל ידי האיסורים האלה, הם ימשיכו כאלה תיקונים, וכאלה ישועות לעם ישראל, שעד שהם יבוא משיח צדקנו, עדיין אנחנו נעזרים. הקדוש ברוך הוא עדיין פועל ישועות גדולות עבורנו, עבור הדור שלנו, עבור כל הנשמות, עוד מכוח האיסורים שהם קיבלו. זה המובא בספרים הקדושים. דוגמה לדבר, רבי עקיבא, קודם הזכרנו, שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, שכמו שהזכרנו את זה בעבר, רבי עקיבא בעצמו ביקש מהקדוש ברוך הוא, תמית אותי במיטה הזאת. אני רוצה, הרמה מפנו ועוד צדיקים מסבירים, שרבי עקיבא כיוון, בכל כוונתו של רבי עקיבא הייתה, סרקו את גופו במסרקות של ברזל. מה הוא פעל בזה? הוא המתיק את כל הדינים של השכינה. יש דינים שנקראים, זה הגזרות שיורדים לעולם, זה נקראים הדינים של השכינה. עד ביאת משיח צדקנו. לכן ברזל, למה זה דווקא ברזל? למה זה לא חומר אחר, לא סכינים? למה ברזל? ברזל זה סוד, זה ראשי תיבות. בילה, רחל, זלפה ולאה, שכתוב בזוהר הקדוש, שזה סוד השכינה, זה ארבע אמהות שכל עם ישראל נולד מהם. רחל ולאה, בילה וזלפה, ראשי תיבות זה ברזל. ורבי עקיבא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמי את כל הדינים של השכינה, שזה סוד הברזל. ועל ידי זה, אומר רבנו אריה הקדוש, כל יום ויום הקדוש ברוך הוא מושיע נשמות ישראל, שלא היה להם דרך של תיקון, רק בדברים נוראים מאוד, הכל מכוח משהו נזכר בעשרת הרוגי מלכות, בכלל ובפרט במיטת רבי עקיבא. זה ממשיך עלינו רחמים מאוד גדולים. ומדוע רבי עקיבא זכה לפעול כזאת פעולה? שבשעה שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, מה הוא עשה? אומרת הגמרא, מסרקת שבת, הוא אמר, במסרקת ברכות, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. הוא המליך את הקדוש ברוך הוא, זה השתיקה של רבי עקיבא, האחד, השתיקה שלה, שבא אחרי האחד, שאין, הכל מהשם והכל לטובה. על ידי זה הוא פעל את כל הפעולות האלה. עוד דוגמה לדבר, רבי שמעון בר יוחאי, כתוב, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ברח למערה יחד עם רבי אלעזר בנו 13 שנה הם היו קבורים בתוך החול מהבוקר עד הערב. אז הגמרא אומרת שהיו איסורים נוראים, כל הגוף שלהם היה מלא פצעים נוראים. הבן אדם יכול, אדם חי בתוך חול, מי חי בתוך חול? מת חי בתוך חול, נמצא בתוך חול, לא חי, אדם חי קבור 13 שנה מהבוקר עד הערב בתוך חול. הגמרא אומרת היה להם איסורים נוראים. מה הם פעלו באיסורים האלה? הם פעלו, 13 שנה זה היו את ג' מידות של רחמים. עד מתי? עד שיבוא משיח צדקנו. הם ממשיכים את היו את ג' מידות של רחמים. ולכן, בזכות האיסורים האלה, היה לרבי שמעון בר יוחאי, היה את הרשות, את היתר משמיים לגלות את הזוהר הקדוש. ורבי שמעון שגילה את הזוהר אמר, באי חיבורה, בספר הזה איפקון מגלות, היצאו מהגלות. רבי שמעון בר יוחאי ראה איך כל הפעולה של האיסורים שהוא ורבי אלעזר קיבלו על עצמם, וכל מה שעובר עליהם זה הכל בשביל לעזור לנשמות ישראל עד זמן הגאולה.
זה לא, זה לא, זה לא עוזב אותנו. האיסורים של הצדיקים האלה, זה לא עוזב אותנו עד זמן הגאולה. אז ספר את הגמרא במקום אחר. זה כתוב בגמרא במסכת שבת. ובגמרא במסכת בבא מציע, כתוב שאחרי פטירת רבי שמעון בר יוחאי, בנו רבי אלעזר עדיין היה בחיים. אומרת הגמרא שרבי אלעזר היה בעל איסורים נוראים, והגוף שלו היה כל הזמן מלא בפצעים. אומרת הגמרא, עד שאשתו הייתה 60 פעם בלילה, הייתה מחליפה לו סדינים ותחבושות מרוב המוגלה שהייתה יוצאת ממנו, דמים ומוגלה, והייתה יוצאת ממנו. אבל אישה צדיקה, מסרה את הנפש בשבילו. אומרת הגמרא, עד שיום אחד היא שמעה אותו, את רבי אלעזר, כל היום הוא למד תורה, ולפני שקיעת החמה, היא פתאום שומעת אותו, הוא לא שם לב שהיא לידו, והוא שומעת את רבי אלעזר אומר, בואו איסורים חביבים. אמר לו, איסורים חביבים? אתה אומר, אני מחליפה לך כל הלילה הסדידי, ואתה אומר, בואו איסורים חביבים, ברכה לאבא שלה. כתוב שהיא ברכה לבית של אבא שלה. אמר לו, תחליף אותה את הסדידים. אתה מזמין את כל האיסורים האלה? אני צריכה לסבול את שאני נשואה לצדיק של הדור שרוצה להמתיק דידים על עם ישראל? הלכה לאבא שלה. ספר את הגמרא, זה שבאותו זמן שהיא ברכה לאבא שלה, הייתה אונייה שכמעט טבעה, והיו עליה יהודים. אז היהודים הם היו סוחרים עשירים. אז כשהם ראו שהם בסכנה גדולה, אז הם אמרו, התפללו לקדוש ברוך הוא, בזכות רבי אלעזר ורבי שמעון שננצל מהסערה. מיד הים נהיה שקט. איך שהזכירו את רבי אלעזר, מיד הים נהיה שקט. כשהם ירדו לחוף, אז אומרת הגמרא, שמיד, מיד הם אמרו, אנחנו חייבים ללכת להגיד תודה לרבי אלעזר. זה לא זה. הגיעו אליו, מצאו אותו לבד, בדיוק היא ברכה. ראו אותו לבד, עם כל הפצעים, היה להם זה, היה להם את כל הציוד, את הכל. הם ישבו וטיפלו בו. המלאכים האלה ישבו וטיפלו ברבי אלעזר. טוב, אחרי כמה ימים, אישה טובה, אחרי כמה ימים, אמר, רגע, מה אני יכולה לעשות בעיות של שלום בית? זה לא זה, זה לא... אחרי הכל אני נשואה לרבי אלעזר, אני לא נשואה לאיזה אדם פשוט. חזרה הביתה. אמרה לרבי אלעזר, איך הסתדרת? הוא אמר לה, מה את חושבת? אם את לא רוצה לקבל את הזכות הזאת, אז הקדוש ברוך הוא ישלח מישהו אחר. אז אמר, טוב, אם ככה אני אשארת איתך. אז זה, מדוע רבי אלעזר קיבל על עצמו עוד איסורים? והגמרא אומרת, הוא אמר, בואו איסורים חביבים. כמובן שזו מדרגה מאוד גבוהה, אבל כל תכלית קבלת האיסורים על ידי הצדיקים הייתה שהם ידעו שהם נכנסים לתוך החלל הפנוי, לתוך הסתרות נוראיות, זה צער מאוד גדול, וכל הזמן היו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. זה נקרא לעבור בשתיקה את לעבור בשתיקה את החלל הפנוי. בהמשך, באותו הסיפור הזה על הגמרא, על רבי אלעזר, בהמשך מספר את הגמרא שלימים נפטר רבי אלעזר, ואשתו נשארה אלמנה. באותו זמן, קצת לפני זה, גם נשאר אלמן, אחד מהצדיקים הגדולים שהיו באותו הדור, גם היה חבר של רבי אלעזר, קראו לו רבי יהודה הנשיא. זה שכתבת נשניות. בהגמרא מזכירה את רבי, היא קוראת לו, כתוב בגמרא, רבנו הקדוש. ככה הגמרא מזכירה את רבי. היה אדם מאוד מאוד צדיק. הוא נשאר אלמן, והוא שמע שאשתו של רבי אלעזר גם כן אלמנה. אז הוא אמר, אם היא הייתה אשתו של רבי אלעזר, מן הסתם, אני יכול להתחתן איתה, אפשר להקים בית, כנראה שהיא אישה טובה, אפשר להקים איתה בית. אז הוא שלח לה הצעת שידוך, שלח לאלמנה של רבי אלעזר, הוא אמר לה, בוא נתחתן, הציע לה הצעת נישואים על ידי שליח. היא כנראה, מסתבר שהיא לא הייתה אישה כל כך פשוטה, אשתו של רבי אלעזר, מסתבר את הגמרא, היא החזירה לו תשובה, לרבי יהודה הנשיא, היא החזירה לו תשובה, היא אמרה לו, היתד שהגיבור תלה את כלי זינו עליו, יבוא הרואה ויתלה את הרבילו עליו. כאילו אמרה לו, בלשון משל היא אמרה לו, מה, אחרי שהייתי נשואה לאדם כזה גדול, יבוא אדם כזה פשוט כמוך והתחתן איתי? למי אמרה את זה? לרבי יהודה הנשיא, שכתב את כל המשניות, רבנו הקדוש, הגמרא אומרת. אז פה רואים מה זה גדולה של מנהיגי ישראל. אם אנחנו היינו מקבלים תשובה כזאת, מאיזה שטחן, היינו שולחים איזה שליח, היינו שומעים מאישה כזה, מה היינו אומרים? היינו ישר רצים לשדה, שעה התבודדות, רק להודות לקדוש ברוך הוא, תודה שהצלת אותי מכזה דבר. כך אנחנו היינו אומרים. אומרת הגמרא, רבי אומר, רגע, היא אומרת שרבי אלעזר היה כל כך גדול ממני? למה היא אומרת את זה? הוא שולח לה, הוא שולח לה לבך תשובה. הוא אומר לה, שאלה הוא שואל, הוא שולח לה שאלה, והוא אומר לה, סליחה, אני מכבודך, אבל זה שרבי אלעזר היה גדול ממני בתורה, אני יודע. אבל מי אמר שהוא היה גדול ממני במידות טובות? ככה הוא שלח לה. איזה ענווה, לשלוח לאישה עוד כזה שלו. אז האיש הלכה לו בחזרה. היא אמרה לו, עד עכשיו ידעתי שהוא היה גדול ממך במידות טובות. עכשיו אמרת לי שגם בתורה הוא היה גדול ממך.
אז זה כבר אומרים, זה כבר, פעם שנייה את ככה עונה, חוצפה תסגי. עכשיו, ודאי צריך ללכת להודות לקדוש ברוך הוא. ברור שהצילני מהעונש הזה. מי יודע מה אתה עושה לי אם הייתי מתחתן איתה. במקום זה, רואים, רבנו, רבי יהודה הנשיא, היה אחד מגדולי ישראל בכל הדורות. עכשיו, אתה מקבל כזה מכתב. זה לא חוצפה ככה לדבר עם רבי יהודה הנשיא? מה רבי עושה עם הדבר הזה? אומרת הגמרא, לקח את המכתב הזה, הלך אל החכמים שהיו באותו הדור, ושאל אותם שאלה, מדוע זכר רבי אלעזר להיות יותר גדול ממני במידות טובות? זה לא רק שהוא לא עכשיו מקפיד עליה וטוען כנגד טענות, הוא גם מקבל את דבריה. היא לא אומרת סתם, אם היא אומרת שהיא יודעת שהוא היה גדול ממני במידות טובות, מן הסתם היא צודקת. הוא הלך ושאל את החכמים, למה זה כך? אומרת הגמרא שהחכמים אמרו לו, נכון, היא צודקת. באמת הוא היה גדול ממך במידות טובות. שאל אותם למה? אז אמרה, הגמרא אומרת שאמרו לו החכמים, מכיוון שרבי אלעזר קיבל על עצמו איסורים, בפרט איסורי המערה ועוד איסורים, לכן הוא גדול ממך במידות. אמר להם, רבי יהודה הנשיא, 13 שנה של האיסורים של המערה, בזכות זה, מיד, ככה מספרת הגמרא, מיד עמד רבי יהודה הנשיא, וקיבל על עצמו 13 שנה של איסורים נוראים. 7 שנים של מחלה במעיים, בבטן, מאוד מאוד קשה, שהגמרא אומרת, שהיו מצבים שהוא היה צועק מרוב כאבים, אז היו שומעים אותו במרחקים, את הצעקות שלו מרוב כאבים, נגמר 7 שנים האלה, עוד 6 שנים של כאבי שיניים מאוד מאוד חזקים. 13 שנה של כאבים, של איסורים נוראים. כתוב בספרים הקדושים, שכל הסיבה שהתנאים קיבלו על עצמם את האיסורים, זה כל מה שרבנו מסביר פה, שרבנו מסביר, זה הצדיקים שנכנסו לתוך החלל הפנוי, לתוך הסתרות פנים, לתוך איסורים מאוד גדולים, ובתוך המקום הזה הם המליכו את הקדוש ברוך הוא. הם לא טענו כנגד הקדוש ברוך הוא טענות. כי כל הבירור פה זה, זה העבודה של הצדיקים. להיכנס לחלל הפנוי ולעבור אותו בשתיקה, עיקר הכוונה היא לא לבוא בטענות כנגד הקדוש ברוך הוא. זה להיכנע לקדוש ברוך הוא מתוך המציאות של האיסורים. וצריך לדעת שלהיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא בכל מקרה זה לא קל. אנחנו יהודים, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם כל כך הרבה קושיות וחוכמות, אבל כל הזמן מקשים קושיות על הקדוש ברוך הוא. אבל להיכנע בתוך מציאות של איסורים, אין דבר יותר קשה, אין דבר יותר קשה מהמציאות הזאת. שבתוך, שאדם סורקים את גופו במסריקות של ברזל, אדם קבור בתוך חול, 13 שנה, שסובל את מה שרבי אלעזר ורבי יהודה הנשיא ועוד ועוד של הצדיקים, ושמה להמליך את הקדוש ברוך הוא, מזה נעשים, אומר רבנו, מזה נעשים כל הישועות של עם ישראל. לכן כתוב בספר שנקרא שער הכוונות של רבנו אריה הקדוש, אומר רבנו אריה הקדוש, שכל יום ויום, כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא נזכר בעשרת הרוגי מלכות, בכלל ובפרט, במיתת רבי עקיבא, ומושיע את נשמות ישראל ממקומות מאוד מאוד קשים, ועוזר להם לחזור בתשובה ולהגיע לתיקון שלהם, הכל רק בזכות הבחינה הזאת של הצדיקים האלה. אז זה מה שרבנו אומר, שהצדיקים נכנסים לתוך הקושיות של החלל הפנוי, ובשתיקתם מושיעים אותנו. אבל רבנו אומר עוד דבר בזה. רבנו אומר, ואיך הם מושיעים אותנו? רבנו אומר שדע שכל הישועה זה על ידי הניגון של הצדיק. יש כזה דבר שנקרא הניגון של הצדיק, שעל ידי הניגון של הצדיק הם מושיעים את נשמות ישראל. רבנו מסביר מה הכוונה הניגון של הצדיק. רבנו אומר כך, לכל חוכמה וחוכמה ולכל תורה ותורה יש את הניגון שלה. וגם בחוכמות של האפיקורסות, בחוכמות החיצוניות, גם כן יש את הניגון שלה. אומר רבנו, וגם לכל אמונה ואמונה יש את הניגון שלה. וגם לעבודה זרה יש את הניגון שלה. לכל דבר בעולם, בחוכמות ובמיני, כל מיני שיטות ודרכים של אמונה, יש לכל דבר ודבר ניגון. רבנו אומר, ויש אמונה, שהיא האמונה המוחלטת בקדוש ברוך הוא, זה להאמין באין סוף, הכוונה להאמין שאין עוד מלבדו, ושם, גם שם יש ניגון. וכשמתגלה הניגון של האמונה השלמה, זה נקרא האמונה באין סוף, לדעת שאין עוד מלבדו, שמתגלה הניגון הזה, על ידי זה הניגון הזה מבטל את כל האפיקורסות, את כל העבודה זרה, את כל הדמיונות, את כל התאוות, את כל המידות הרעות, את כל הקלקול של העולם, הניגון הזה מתקן. זה קצת צריך להבין מה הכוונה שרבנו אומר שיש כזה ניגון, לכל חוכמה יש ניגון, לכל אמונה יש ניגון. מה רבנו מתכוון בעצם במושג הזה? שאנחנו לומדים חומש, לומדים הלכה, לומדים גמרא,
האם אנחנו לומדים, אנחנו שרים, אנחנו לומדים, מה, איפה יש ניגון? אז האדם לומד הלכה, הלכה בשולחן ערוך, עכשיו הוא לומד ילקוט יוסף, הוא לומד הלכות. מישהו פעם למד ילקוט יוסף ושמע ניגונים? אם לא היה טייפ בדרך או דיסקים, מה זה, לא כמובן. שהילקוט יוסף התחיל לשיר ניגונים, המשניות, מישהו שמע פעם ניגונים מתוך המשניות? מה רבנו מתכוון במושג הזה שאומר שלכל חוכמה ולכל אמונה יש את הניגון שלה? רבנו מרמז פה על דבר מאוד מאוד עמוק, הנקודה מאוד עמוקה. רבנו אומר שלכל חוכמה ולכל אמונה יש קומה שלמה. הכוונה שבשעה שאדם לומד, אדם לומד חומש, משנה, גמרא, כותי מוהר"ן, הזוהר, לא משנה, כל דבר, אז ברגע שהוא לומד, הוא מקבל איזושהי בחינה, זה נקרא, הוא מקבל הבנה חדשה, הוא מקבל דעת, הוא מקבל שכל. כל מה שאדם מקבל בהבנתו בשעה שהוא לומד, זה נמשך ממקום ברוחניות שנקרא ספירת החוכמה. יש עולם שנקרא עולם החוכמה. כשאנחנו מבינים דבר, נמשך עלינו אור מהמקום הזה עד אלינו, ומכוח ההמשכה הזאת פתאום אנחנו מבינים. כי באמת זו שאלה גדולה, אנחנו יכולים לראות. הרי אתמול היה איזה נושא מסוים שלא הבנו בו כלום. היום אנחנו מבינים אותו. אתמול לא הבנו, היום אנחנו מבינים. מה קרה בעצם מהמצב של אי-הבנה למצב של כן הבנה? אפשר גם לראות את זה על ילד. ילד, אנחנו רואים, ככל שהילד גדל, אתה רואה פתאום הוא מקבל שכל. יש לי ילד קטן, בן 3 ועוד מעט בן 4. אתמול הוא בקושי ידע להגיד אבא אמא, פתאום הוא מקשה עליי כאלה קושיות, אני אומר לו רגע נחמן מאיפה הקושיות האלה? מאיפה קיבלת את השכל הזה? מאיפה זה ירד לך לעולם הדבר הזה? מקשה עליי כאלה דברים, אני לא יודע איך, מה לענות לו על הקושיות שלו. כי יכול שהם יותר צעירים, הם יותר חכמים, אז ככה זה הדור, בדורות. איך קורה שפתאום אדם מקבל שכל, הבנה, חוכמה? מאיפה זה נמשך? אומר רבנו הרי קדוש בספר עץ חיים, מסביר, יש לו פרקים שלמים על הדבר הזה. זה לא דבר פשוט, זה לא דבר שזה טבעי קורה, אלא יש מציאות עליונה, עולם רוחני שנקרא עולם החוכמה. ויש אור שנמשך מעולם החוכמה על האדם. ברגע שאנחנו מקבלים את האור הזה, אנחנו פשוט פתאום מתחילים להבין. פתאום האדם מבין. שאדם, מה הזכות שאדם יקבל את זה? אדם משתדל ומתייגע, אז הוא מקבל את זה. לכן אדם יושב על איזה סוגיה, על איזה קושיה, יש לו איזה קושיה בלימוד. בדרך כלל זה קורה בגמרא, במשנה, בהלכה. אדם קורא, לא מבין מה כתוב פה. עוד פעם קורא, לא מבין. הקדוש ברוך הוא רואה שהוא מתאמץ. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה את המאמץ שלנו, מה הקדוש ברוך הוא עושה? פתאום ממשיך לו הערה מעולם החוכמה, לתוך מחשבתו, לתוך מוחו. וברגע אחד אדם מבין את הכל. ופתאום האדם מבין את זה. זה נקרא המשכה מעולם החוכמה אל האדם, ואז האדם מקבל שכל, מקבל דעת. ויש כאלה חוכמות, יש כאלה השגות, שהקדוש ברוך הוא פותח, אדם יכול לראות מסוף העולם ועד קצהו. יש, ראינו אצל צדיקים גדולים מאוד, שראו דברים נוראים, דברים שאנחנו בכלל לא יודעים אפילו שיש, אפשר לדעת כאלה דברים. ראו עולמות, ראו נשמות, ראו אין סוף דברים. זה עולם החוכמה. אבל רבנו ארי כותב שיש עולם יותר גבוה מעולם החוכמה. והוא נקרא, בלשון הקבלה, נקרא עולם הכתר. הוא יותר גבוה מהחוכמה. זאת אומרת, גם החוכמה, כמה שהיא חשובה, וכמה שגדולה מעלתה, עם כל זה, זה לא הכי גבוה. יש דבר עוד יותר גבוה, שזה נקרא עולם הכתר. והרבנו ארי כותב, שעולם הכתר, מחמת שהוא כל כך גבוה, בגלל שהוא כל כך גבוה, הוא לא יכול להתגלות לאדם. אדם לא יכול להבין מהו עולם הכתר. ההשגה שלנו, לעתיד לבוא, אנחנו נבין את זה. היום, אנחנו לא יכולים להבין מה קורה בעולם הכתר. למה? זה למעלה מהשגתנו. אומר רבנו ארי הקדוש, ואף על פי שאדם לא יכול להבין את המקום הזה, עם כל זה, המקום הזה יכול להעיר לאדם. נמשכת הערה לאדם מהעולם הזה שנקרא עולם הכתר אל האדם. ואם אנחנו לא יכולים להבין את זה, אז מה פועל בתוכנו ההערה הזאת? אומר רבנו ארי, שמאיר לנו מעולם הכתר, אנחנו מרגישים שמחה. פתאום האדם מרגיש שמחה. הוא לא יודע למה הוא שמח, כי אין לו שכל בדבר הזה, כי זה נמשך ממקום מעל השכל, אז אי אפשר להבין את זה. אבל האדם פתאום מרגיש, הכל טוב, הכל בסדר, אין פה שום בעיה, והוא רק מרגיש שמחה מאוד מאוד גדולה. אומר רבנו נקודה מאוד עמוקה, ההערה הזאת שנמשכת מעולם הכתר, משם גם נמשך הניגונים. לא השירים, הניגונים. יש בכל שיר, יש את הדיבור, אבל יש גם את הניגון עצמו. הניגון, אם נתבונן במציאות הניגון, אנחנו נראה שהניגון הוא דבר מאוד מאוד גבוה.
מדוע, איך אפשר לראות שהוא מאוד גבוה? הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות, אדם, יש לו איזה מצב נפשי, הוא קצת מדוכדך, לא כל כך מרגיש טוב, אולי הוא עצוב, קרה לו משהו, מצומצם. אנחנו קוראים לזה היום, הוא בצמצום. ופתאום האדם שומע ניגון, וברגע שהוא רק שומע, מתחיל לשמוע את הניגון, פתאום בפחות משנייה, כל המציאות שלו משתנה. פתאום משהו בתוכו מתמלא בשמחה, בחיות. איך זה קרה? איך קרה פתאום שאדם כל כך התמלא בחיות ובשמחה? אומר רבנו, עכשיו נמשך אליו הערה מעולם הכתר, וההערה הזאת, יש לה כמה דרכים איך היא מתגלית בעולם שלנו. לפעמים היא מתלבשת בתוך הניגון עצמו, בתוך הניגונים עצמם, הניגונים לא עשירים, הניגונים הם המשכה מההערה הזאת שמעל החוכמה, שנקראת מעולם הכתר, ולכן הניגונים פועלים עלינו פעולה כל כך חזקה, כל כך עוצמתית בנפש שלנו. מדוע זה פועל עלינו, פעולה כל כך חזקה, הניגון? בגלל שהיא באה ממקום יותר גבוה מהמקום של החוכמה. זה מה שרבנו אומר, שלכל חוכמה יש ניגון, הכוונה יש שורש של החוכמה, שהוא נקרא עולם הכתר, וזה מגלה ניגונים בעולם. לפעמים המושג הזה של ההערה הזאת לא חייבת להגיע אלינו בצורה של ניגון. זה יכול גם לבוא בלי ניגון. הכוונה, פתאום האדם שמח. האדם פתאום מרגיש שזו שמחה מאוד גדולה. בעשייה שלנו בדרך העולם זה מתגלה על ידי ניגונים. אבל לפעמים זה מתגלה, פשוט האדם מקבל מתנה, הוא נמצא באיזושהי מציאות מסוימת, והוא לא יודע למה, פשוט הוא שמח, הוא פתאום נהיה שמח. וישאלו אותו, למה אתה שמח? הוא אומר, תראה, אין לי הרבה חוכמה עכשיו, איזה שכל להסביר לך למה אני שמח. אני רק יודע שהשם עושה את הכל לטובה, הכל טוב, הכל בסדר, אז אני שמח. אולי בכל זאת תסביר, הוא לא יכול להסביר למה הוא שמח. למה הוא לא יכול להסביר? כי השמחה הזאת נמשכה, ממקום יותר גבוה מהשכל, יותר גבוה מעולם החוכמה. שמה, במקום הזה, יש שכל, רק השכל לא יכול להתגלות לנו. הבן אומר, רק לעתיד לבוא זה יתגלה לנו. עכשיו זה נעלם איתנו. לכן האדם פתאום מתמלא באמונה, בדעת, בשמחה, או עכשיו כל מה שהוא רוצה זה רק ללכת, לחייך לכולם, לחזק את כולם, הכל בסדר. אתם לא רואים שהכל בסדר? למה הכל בסדר? אני לא יודע, אני לא יודע למה הכל בסדר, אבל אני יודע שהכל בסדר. יש כזה דבר. אני לא יכול להסביר לך את זה, רק אני יודע שזה המציאות. וזה נקרא שלכל חוכמה וחוכמה ולכל אמונה ואמונה יש את הניגון שלה. לכן אנחנו רואים, זה לעומת זה עשה אלוקים. אנחנו רואים גם בצד השני, בצד של האטומה, של הסתרה אחת, גם כן. גם שם אנחנו יכולים לראות את גודל הכוח של הניגון. יש היום ניגונים מהצד השני, חצי עולם מתחיל להשתגע. אבל אם זה באים ניגונים מצד הקדושה, אדם מגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, מגיע לקשר, לחיבור, ליישוב הדעת, הוא נבנה מזה. אבל אם אדם מקבל את הניגונים מהצד השני, אז אדם נהיה קצת משוגע. אנחנו רואים, היום יש כאלה ניגונים כאלה, מתחילים לקחת גיטרה וישר אנשים כבר לא יודעים איפה הם נמצאים, נהיים משוגעים לגמרי מהדבר הזה. למה? כי הניגון נמשך מהכתר, ממקום יותר גבוה מהחוכמה שלנו. והמקום הזה הוא מאוד מאוד עוצמתי, הכוונה הוא מאוד פועל עלינו, הוא פועל עלינו בעוצמות מאוד גדולות. לכן, אם זה בא מצד הקדושה, אדם מגיע, מתעלה, יכול להגיע לנבואה. הנביאים היו מתנבאים על ידי ניגונים. זה כל כך גבוה. אבל אם זה בא מהצד השני, פתאום, אדם לפעמים יש ניגונים מהצד השני, אדם שומע אותם, נהיה משוגע, פשוט אי אפשר לדבר איתו אחרי זה. הוא רק רוצה להפוך את העולם, רוצה לקחת איזה כדור, לעלות לעולם הצילות דסיטרא אחרא, הוא נהיה, איבד את כל האיזון שלו. כל זה בגלל שהניגון נמשך ממקום כל כך גבוה, בגלל שהוא נמשך ממקום גבוה, הוא משפיע עלינו בעוצמות מאוד גדולות. לכן רבנו מזהיר את הנקודה, כמה חשוב לשמוע ניגונים שבאים מצד הקדושה, זה שפע גדול שמעלה את האדם. אבל רבנו אומר, אבל עוד דבר. אבל רבנו אומר, ככל שאדם, זה הצדיקים שנכנסים לתוך הקושיות של החלל הפנוי, הם נכנסים למצב של הסתרת פנים. ומתוך המצב של הסתרת פנים, טבע האדם זה לבעוט, להתנגד, לכעוס, להקפיד. מחטא אדם הראשון נמשך הבירור הזה, העבודה הזאת, שבשעה שאנחנו מכניסים אותנו ללחץ, בפרט שזה לחץ מאוד גדול, וכמו שאמרנו קודם, איסורים גופניים, איסורים נפשיים, שנמשך על האדם הדבר הזה, ואז כל נפש האדם, זה מחטא אדם הראשון זה נמשך, האדם רוצה לבעוט, רוצה להתנגד, והנפש בא בטענות על הקדוש ברוך הוא. למה זה?
ושהצדיק, שהצדיק, כדי להמתיק את ה, את הקושיות האלה, את המרד הפנימי שמתעורר באדם, הצדיק נכנס לתוך האיסורים האלה, והוא כל הזמן הולך עם הנקודה, אין עוד מלבדו, כמו שאמרנו קודם, הזכרנו קודם. אומר השם, אני מתייסר, קשה לי, אני לא מבין פה שום דבר, זה רק אתה ורק לטובה. ויש בחינה כזאת של הסתרה, יש בחינה כזאת של צער וצמצום שהצדיק עובר, שכדי להמתיק אותה הוא צריך להגיע לאמונה כל כך פנימית, כל כך עמוקה, שהוא מבטל את כל המציאות. הוא מבטל את כל המציאות, ואז הוא אומר, אין בכלל שום מציאות ממך, וגם האיסורים זה רק אתה, ואז באותו רגע שהוא מגיע, יש נקודה כזאת, כתוב בספר ערבי הנחל, שיש מקום כזה שהוא מגיע לנקודת אמונה כל כך שלמה, שזה דווקא מתוך ההסתרה והאיסורים האלה, הוא מגיע לנקודה של אמונה כל כך שלמה, עד שהוא מתגלת לו האמונה והניגון של האמונה הזאת. והניגון של האמונה הזאת, זה מה שרבנו אומר, זה הניגון של האמונה באור אין סוף. הכוונה, האמונה באור אין סוף אמרנו, זה אמונה מאוד מאוד שלמה, שאין עוד מלבדו, אין שום מציאות. זה צריך האדם לקבל את זה בתוך ביזיונות, בתוך צער, בתוך איסורים נוראים, שם כל הזמן להמליך את הקדוש ברוך הוא. ולכן היו צדיקים שהיו מחפשים ביזיונות, למה? כי הם היו רוצים להיכנס למקום הכי קשה של צער, איסורים, ביזיונות, ושם להמליך את הקדוש ברוך הוא, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. עד שמגיעים לאמונה השלמה, ולאמונה, רבנו אומר, לכל אמונה יש בחינה יותר גבוהה, שנקרא הניגון, שזה השורש שנמשך, והניגון של האמונה הזאת, רבנו אומר, הוא יורד לכל הנשמות, והוא מושיע ומוציא את כל הנשמות מהקליפות, מהאפיקורסות, מההסתרות הכי גדולות, והוא הישועה של עם ישראל. ולכן הצדיקים ידעו שיש כזה דבר. זה מה שרבי עקיבא, שקיבל את המיטה הזאת, זה הכל היה לגלות את הניגונים האלה של האמונה באין סוף. זה האמונה, האמונה השלמה, האמונה המוחלטת. משיח צדקנו יגלה כזה, ייכנס לכזה חלל פנוי, לכזאת הסתרה, ושם הוא יתבטא לקדוש ברוך הוא, ויש, זה מה שרבנו אומר בהמשך, והוא יגלה ניגון כזה שכבר לא יהיה שום קושייה בעולם. כזה יבטל כבר את כל הקושיות, את כל ההסתרות של העולם, הניגון הזה. וכמו שאמרנו, זה השורש, זה נקרא עוד יותר גבוה מהאמונה, זה נקרא שורש האמונה, וזה הישועה והגאולה של, כל עם ישראל. המקום הזה, שהמקום הזה זה דבר נורא מאוד, צריך לדעת, זה דבר לא פשוט, הדבר הזה, כי הצדיקים שנכנסים למקום הזה, הם יודעים שהם נכנסים למקומות מאוד מאוד מסוכנים, מאוד קשים, כי לדבר על זה זה קל, אבל לעבור על זה, לעבור את המצבים האלה, זה דברים נוראים, זה להיכנס פשוט, רבנו אומר, להיכנס לתוך מדורה של אש, להישרף, ולהגיד שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, ולא פעם אחת. לפעמים הם עוברים את זה כל יום ויום, מקבלים על עצמם את הצער ואת הביזיונות ודברים נוראים מאוד, הם מקבלים על עצמם, אבל כל זה, למה הם מקבלים את זה? כי הם יודעים שכל הישועה של עם ישראל היא תלויה בדבר הזה. התלויה בגילוי הניגונים האלה. ואנחנו לא יודעים כמה טובות הצדיקים עושים לנו על ידי זה. כל הצדיקים, כל הדורות, עד רבנו הקדוש ותלמידי רבנו, וכל הצדיקים שקיבלו על עצמם איסורים והמליכו את הקדוש ברוך הוא בתוך האיסורים שלהם, כל הקיום שלנו זה בזכותם. ובפרט, קודם הזכרנו שהתנאים קיבלו על עצמם איסורים, עיקר כוונתם ומחשבתם הייתה על הדור הזה. כי ראו, הצדיקים הגדולים, הנביאים והתנאים, ראו מה הולך לעבור על הדור שלנו. איזה הסתרות, והם ידעו שאנחנו לא נוכל לעמוד בכוח עצמנו. ואם כל אחד מאיתנו יתבונן על המציאות שהיה לו בעבר, אדם יודע, אני הייתי יכול לצאת בכוחות עצמי מאיפה שהייתי. זה לא בא איזה, פתאום איזה פרוז'קטור של אור, פשוט העיר על המקום שלי, לא יודע איך הוא תפס אותי, כנראה היה שם מלאכים, לא ראיתי אותם, היה הרבה אור, לא ראיתי. אחד תפס אותי פה, אחד תפס אותי פה, הרימו אותי, זרקו אותי למעלה. אז מישהו היה יכול להתרומם, מישהו בדור שלנו היה יכול לצאת? מה, אנחנו, כל אחד חיפש איזה שיגעון אחר, בתוך מסיבות, בתוך שיגעונות, זה מה שאדם חיפש. מישהו חיפש את הקדוש ברוך הוא? אבל כל התשובה וההתעוררות, זה הכל בא מהעבודה של הצדיקים שגילו את הניגונים האלה. תגילו את הניגונים האלה, עד שרבנו כבר אמר שהוא כבר גילה כאלה ניגונים. זה התורה שרבנו, שגילה את הניגונים, הוא יכל להגיד גם תורה על זה. שהוא גילה כאלה ניגונים שכל נשמות ישראל יוכלו להתרומם מתוך האפיקורסות והסתרת פנים הנוראית שבה אנחנו נמצאים.
אז זה, יש בדבר הזה דרגות, יש בזה בחינות שונות, שונות ומשונות בדבר הזה. בכלליות, בלשון הקבלה, בלשון הקבלה זה נקרא שיש ניגונים שהם ממשיכים את היו"ד ג' מידות של רחמים, הם ממשיכים רחמים מאוד גדולים, הרבה ישועות יש לעם ישראל מזה, וזה נקרא הצדיקים שגילו את ההערה, את הניגון של העולם שנקרא עולם הכתר, אבל בתוך עולם הכתר יש מדרגות. זה נקרא אריך אנפין, הסוד אריך, זה ניגונים. אבל כתוב בספרי המקובלים שיש מדרגה עוד יותר גבוהה, שזה נקרא סוד עתיק יומין. זה עוד יותר גבוה, ורק משיח, משיח צדקנו, משיח בן דוד, הוא יגלה את ההערה, את הניגון של העולם הזה שנקרא עתיק יומין, ושזה יתגלה בשלמות, זה הגאולה. זה כבר תמלא הארץ דעה כמים לים יחסים, ויהפכו כל העמים שפה אחת, כולם יתחילו לרוץ לירושלים, כולם יציקו, כולם יקראו ברחובות, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, תמלא הארץ דעה, כולם ירוצו ויצעקו אחרי הקדוש ברוך הוא. קצת, את הנקודה הזאת, נקשר קצת לפרשת השבוע. קצת, פרשת השבוע, ששבת הקורא זה פרשת חוקת. רבנו, חז"ל אומרים, הפרשה מתחילה בפרשת פרה אדומה. ידוע שפרשת הפרה אדומה זה מהסודות שאמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. זה דברים, סודות מאוד מאוד גדולים יש בפרשת פרה אדומה. קצת, בוודאי שזה אין סוף יש ללמוד בפרשת פרה אדומה, רק נקשר את זה קצת למה שהיום אמרנו, כי כל הפנימיות של פרשת אדומה זה קשור לכל התורה הזאת של החלל הפנוי. קצת נסביר מה הכוונה. שהתורה אומרת לנו, יש תומת מת. התומה הכי קשה בתורה, זה נקרא אבי אבות התומה, זה תומת מת. מי שנגע במת, היה באוהל עם מת, הוא נטמע בתומה חמורה, תומה שבעת ימים. כדי שאדם יוכל להתאר מתומת מת, התורה אומרת, צריך שבעה ימים יהיה בתומתו, ביום השלישי וביום השביעי לימי התומה, צריך להזות עליו מים שמעורבבים איתם אפר של פרה אדומה. ובשעה שמזים על האדם את האפר של הפרה האדומה ביום השלישי וביום השביעי, על ידי זה האדם יכול לצאת ממציאות של הטומאת מת. והפרשה של השבת הקרובה אומרת איך מגיעים, מהי המצווה, איך עושים, יש בזה הרבה פרטים, איך מתקנים את כל התיקון שנקרא פרה אדומה. אומרת לנו התורה, לוקחים פרה, היא צריכה להיות אדומה לגמרי, שתי שערות שחורות או שתי שערות לבנות, פוסלים אותה, צריך שערה אחת שלא תהיה אדומה. כל השאר השערות שלה צריך להיות אדומות. כשהייתה פרה אדומה, היו לוקחים אותה, כהנים, היו בודקים אותה, אומרים שערה שערה. למה? שתי שערות שחורות היא כבר פסולה, לא יעזור שום דבר. אחר כך, כשיש פרה אדומה כזאת, פרה אדומה תמימה, כוונה התמימה כולה אדומה, היו לוקחים אותה למקום שבהר הזיתים, שהפתח היה מכוון, המקום היה מכוון כנגד הפתח של בית המקדש. ושם היו, זאת אומרת, שוחטים את הפרה ולאחר מכן שורפים אותה. והיו שורפים אותה בשריפה כזאת שהיו מקבלים עד כדי אפר. היו הופכים אותה לאפר. ואז היו לוקחים את האפר של הפרה ומרביבים את זה במים חיים ועושים את המצווה לטהר את הטמא מטומאת מת. אז ממצב של פרה היו הופכים אותה להיות אפר, אפר פרה. אבל בתורה כתוב עוד דבר. כתוב בתורה עוד דבר, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. הכוונה שלקחו לטמא, מישהו טמא מת, לקחו ממנו מהאפר של הפרה, לקחו, כי הפרה נקראת חטאת. אז לקחו מאפר שריפת החטאת, לקחו מהאפר ומזים עליו. שימו לב שיש פה דבר לא מובן, והגמרא שואלת על הדבר הזה. אפר ששורפים דבר, ששרפנו את הפרה, התוצאה, הדבר שמתקבל מהשריפה, איך אנחנו קוראים לזה בלשון שלנו, בלשון העברית, הקודש, איך אנחנו קוראים לזה? דבר נשרף, איך נקרא המוצר שלו, התוצר שלו? אפר, אפר, דבר נשרף, זה נקרא אפר. שימו לב, פתאום התורה קוראת לזה ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. לכאורה זה לא מובן, מה זה, מה פתאום קוראים לזה אפר? הרי אפר זה דבר אחר לגמרי, אפר ואפר זה לא אותו דבר. אפר זה מוצר של שריפה. אתה שורף נייר, אתה מקבל אפר. כל דבר שאתה שורף עץ, אתה מקבל אפר. שורף פרה, אתה מקבל אפר. מה הסיבה שפתאום התורה קוראת לאפר של הפרה אפר?
פתאום היא שינתה, דומה, זה נכון שזה דומה, אבל זה דבר אחר לגמרי. אפר זה חול, אפר זה מוצר, זה תוצאה של שריפה דבר. מה הקשר בין הדברים בכלל? ובאמת הגמרא במסכת חולין שואלת את השאלה הזאת. יש פירוש על פי הפשט, הגמרא דורשת דרשה על פי פשט, עניין הלכתי מסוים. התורה דורשת את זה. אבל אנחנו יודעים שיש קושיות, יש איזה עומק. ובאמת כל הסוד של כל מה שדיברנו היום, זה נמצא במושג הזה. אפר הפרה ואפר הפרה. זה הכל נמצא בתוך זה. מדוע? כי להסביר, הרב מקומרנה מסביר את קצת יסודות במצווה של פרה אדומה. שימו לב שבתורה, מהתחלה יש לנו פרה אדומה. לאחר מכן יש לנו אפר. לאחר מכן יש לנו אפר, כפי שהתורה קוראת לזה. יש דבר משותף לשלושה המצבים האלה. מה הדבר המשותף? שתי אותיות זהות. במילה פרה יש פי רש, פר. באפר יש פי רש, באפר יש פי רש. בשלושת המושגים האלה יש פי רש. מסביר הרב מקומרנה בשם הזוהר הקדוש, הוא אומר, בקבלה ובחסידות יש מושג שנקרא פר דינים. מה זה פר דינים? פר דינים זה כל הקושיות, כל הקשיים, כל האיסורים שאנחנו עוברים בעולם הזה, בלשון הקבלה זה נקרא פר דינים. זה מושג בקבלה. יש לזה סיבות, הזוהר מסביר מה השורש, למה זה דווקא פר דינים, איך הגענו לכל זה, הזוהר, יש הסבר לכל זה. אבל כל הסוגיות והקושיות שאמרנו, דיברנו היום, שהן הקושיות של החלל הפנוי, הכל מקורם ושורשם בפר דינים. זה הקושיות. התורה אומרת לנו מה הייתה פעולה על ידי, מה הייתה פעולה על ידי שריפת הפרה. לפני ששורפים את הפרה, מה יש לנו? פרה. זה המציאות, עכשיו יש לנו פרה. שימו לב, איך המילה פרה כתובה? פר, שזה הדינים, זה הקושיות, ואחר כך ה'. ה' הזאת, זה היה האחרונה של שם הוויה. זה נקרא סוד הנהגת העולם. כשיש פרה, מציאות פרה מרמזת על מציאות רוחנית, שהדינים שולטים על ה' האחרונה, הם קודמים לה, הכוונה הם מנהיגים אותה, הם שולטים עליה, הכוונה שהעולם מלא בדינים, מלא בהסתרות, מלא בחלל פנוי. אחרי ששוחטים את הפרה, שורפים את הפרה, זה, מה זה השחיטה והשריפה? זה כל האיסורים שהצדיקים מקבלים על עצמם, שנכנסים לתוך החלל הפנוי, וזוכים למנות שם בשתיקה. ואז הם הופכים את המצב, את המציאות, מפרה לאפר פרה. מה ההבדל בין פרה לאפר פרה? שימו לב, עכשיו, האלף, שזה האמונה, זה האלוקות, וזה גם מה שאמרנו, הזכרנו קודם, מדרגת אריך, היא מהירה לתוך הפר הדינים. זה ההמתקה. זה הניגונים, וזה האור שמתקבל בזכות הצדיקים שקיבלו על עצמם איסורים, שהפכו את המציאות, החלל הפנוי, הקושי וההסתרה, הפכו את זה להיות אפר, אפר פרה. זה המדרגה הראשונה של ההמתקה. המדרגה הראשונה של ההמתקה, שאמרנו קודם שבכלליות יש שתי מדרגות, המדרגה הראשונה של ההמתקה זה להפוך את כל ההסתרה, את כל הקושי, להפוך את זה לאפר פרה. אבל יש מדרגה עוד יותר גבוהה, והיא המדרגה שהזכרנו קודם, שבה מדרגת עתיק יומין מהיר בתוך הפער, וזה הביטול הגמור שכל החלל הפנוי, שכל ההסתרות, שזה יגלה משיח צדקנו, ולכן התורה רומזת לנו בזה שפתאום התורה משנה את מושג האפר להיות מושג אפר, שעכשיו לרמז לנו, בהתחלה הפרה תהפוך להיות אפר פרה, ולאחר מכן היא תהפוך להיות לאפר פרה, כוונה שהיא תהפוך להיות להמתקה עוד יותר גדולה. לכן אומר הרב מקומרנה שההמתקה הראשונה זה התחלת הגאולה וזה משיח בן יוסף יפעל את זה, לכן גימטריה אפר פרה, גימטריה בדיוק משיח בן יוסף. אז זה ההמתקה הראשונה, ולאחר מכן יתגלה משיח בן דוד והוא כבר יגלה את סוד האפר עצמו. סוד האפר שזה כבר הגאולה השלמה, זה להאיר את העתיק יומין, שזה האור הגדול ביותר, זה להאיר את זה בתוך כל ההסתרות ותמלא כל הארץ דעה, כמים מים יחסים. אבל כדי שמשיח בן דוד יעשה את כל זה, משיח בן יוסף הוא הצדיק שפועל את כל הפעולות האלה. משיח בן דוד שמגלה עוד יותר גבוה איפה הוא נמצא, איך הוא פועל את כל זה, איך הוא פועל את כל זה, אומר לקדוש ברוך הוא, תוריד אותי לשול תחתיות, תכניס אותי להסתרות הכי גדולות. איפה כתוב שיש כזה דבר? הגמרא אומרת שרבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא, אמר לו, אני רוצה ללכת, יש לי כמה שאלות למשיח, איפה אני יכול לפגוש אותו? את משיח בן דוד. אמר לו, לך לפתחה של רומי, איפה שהמצוראים נמצאים, לך שם תמצא את משיח בן דוד, ותשאל אותו מתי הוא הולך לגאול את העולם. אתה רוצה לדעת מתי תהיה גאולה? תשאל אותו. אומרת הגמרא, הוא הלך, פגש אותו בין המצוראים ושאל אותו.
אומר הזוהר הקדוש, מה זה מצורעים? מצורעים זה פגם הברית. אומר שמשיח בן דוד מקבל על עצמו לשבת עם כל המצורעים של הדור, בהסתרות הנוראיות ביותר, בביזיונות הכי גדולים, ושם, מה הוא עושה? הוא יושב עם המצורעים, מה הוא עושה? כל הזמן אומר לקדוש ברוך הוא, אתה הכי טוב בעולם. אני בא, ירדתי לפה בשביל שתיגל את עם ישראל. הוא ירד לתוך ההסתרה הזאת להמליך את הקדוש ברוך הוא שם, ועל ידי זה הוא מגלה את סוד האפר של הפרה, לקחו לתמה, לכלל עם ישראל, מאפר שריפת החטאת, ובזה הוא מביא את הגאולה. רק אנחנו רוצים להגיד, עם מכילה, 30 שניות של הקשבה. אנחנו רוצים להגיד משהו, ברוך השם, עושים המון המון מאמצים, המון מאמצים, לעסוק בהפצה ולהעיר ולשלוח ספרים ודיסקים. רק אנחנו רוצים להגיד משהו, מטבע הדברים קשה, זה מלחמה מאוד מאוד גדולה. ברוך השם, זוכים כל יום להתמודד במלחמה מאוד גדולה. עכשיו, עשינו, הגיעה לנו פנייה. אחת ההתחזקויות, המקומות שהכי אפשר להתחזק היום, זה בבתי סוהר. אז מישהו יודע שהוא הולך לישב בבית סוהר, שלא ייכנס לעצבות, הפוך, שם הוא יתעלה. שם הוא יכול לצאת הצדיק הכי גדול בעולם. היום הכוללים והישיבות הכי הכי חזקות בעולם זה בבתי סוהר יש שם. ברוך השם, היינו לפני שבועיים, התפעלתי שם, הם כל היום רק יושבים, לומדים תורה, מתבודדים, מתחזקים שם. אבל שעם ישראל לא יצטרך לעבור את זה. אז לפני כמה חודשים הגיעה לנו פנייה, יש ברוך השם, הרבה ספרים ודיסקים אנחנו שולחים, הם אמרו שזה לא מספיק. הם רוצים, הם אמרו, למה יגרע חלקנו? אנחנו לא יכולים ללכת לשיעורים, לפחות אנחנו רוצים לראות. עשינו להם הוצאה של דיסקים מיוחדים לצפייה. הייתה איזו בעיה טכנית, עכשיו אנחנו מקווים שפותרים אותה. הרוצים, אומרים, אנחנו פועלים ממש בכל הכיוונים, בכל החזיתות, להאיר את נשמות ישראל. וזה ממש המלחמה של הגאולה, הסמך מהם רוצה לתפוס את הנשמות אליו, ורבנו משתמש בנו לגאול את עם ישראל, להאיר את ה... כי התשובה, כל יהודי שמתעורר, כל יהודי שמתקרב, זה הגאולה של עם ישראל. אבל היצר נלחם בזה מאוד מאוד חזק, מלחמה מאוד חזקה נלחם בזה, ולכן הקשיים הם מאוד מאוד גדולים, וכל אחד יכול לעזור בזה, ממש כל אחד יכול לעזור בזה, זה על ידי שאדם יעשה הוראות קבע, תרומה, עזרה, זה עזרה עצומה מאוד. ממש אנחנו עובדים בבחינה של קובץ על יד הרבה, הכוונה מעט מעט, עוד הוראת קבע, עוד הוראת קבע, לאט לאט אנחנו בונים את כל המהלך, וברוך השם, יש בנייה, יש עשייה, יש הפצה מאוד גדולה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. העזרה שלכם זה ממש נותן לנו את כל החומר דלק, את כל הכוח להמשיך הלאה. לכן כל מי שיכול לעשות הוראת קבע, אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד לפי יכולתו, לעשות הוראת קבע כדי שנוכל רק לחזק ולהעצים את כל הדבר הזה. ממש כל הישועה של עם ישראל היום תלויה בזה שהאור של רבנו יתגלה. וברוך השם זה קורה, האור של רבנו הולך ומתגלה בעולם. אבל אנחנו צריכים כל הזמן להילחם על הנקודה הזאת.